מגניפיקן זה כל מקום מהלל או מנציח אירוע או פעולה של ישוע או של יוחנן. אז פה זה המגניפיקן, פה זה הרגע ההתבשרות הזאת שיוחנן עומד להיוולד וישוע עומד להיוולד. זה התפילה שהיא נשאה, מגניפיקן. וזה האפסיס. אפסיס זה המקום, הבמה, המזבח. עד 1054, עד 1965, הכומר היה מדבר עם הפנים בשם, והיה מדבר רק בלטינית. ב-1965 הוא הסתובב לקהל, ודיבר בשפה שלהם, כל אחד בשפה שלו, אם זה באיטליה זה באיטלקית, בצרפת בצרפתית, זה משהו חדש, והכנסייה זורמת בזמן. הם השתדרגו. כן, כי אף אחד לא הבין, אנשים הגיעו לכאן. והכומר מדבר בלטינית, ועם הפנים לא אליהם, והם לא יודעים כלום מה קורה, הם לא יודעים... זה היה מסתורי מדי. מסתורי, ופתאום זה נגיש, פתאום זה נגיש. זה הרחיק אותם דווקא, זה יצר... זה הרחיק אותם, נכון. ועכשיו הם מתפללים, שרים בשפה שלהם. כמו ביהדות, בקיצור. הם מחכים אותם. לא, היהדות, אנחנו דווקא ההפך, אנחנו לא ממדרים את הידע, אנחנו... רוצים שתלמד, רוצים שתלמד. כן, לא, עכשיו הם חזרו להיות כמו ביהדות, שאצלנו הרב מדבר מול הקהל, בדרשה, בבית הכנסת. הוא לא עם הגב, הוא עם הגב לארון התורה. יוחנן זה הנזיר, לפי המסורת, יוחנן זה הנזיר הראשון. הוא לבש מין שק כזה, ושם חבל כאן, וכל הזמן היה בערים... הוא היה כמו שמשון הגיבור עם שיער ארוך. מתנזר כזה. ואכל דבש, וככה. הוא היה צמחוני. כזה, כן. הוא הנזיר הראשון, לפי המסורת זה הנזיר הראשון. והוא פרפיגורציה. פרפיגורציה של מי? של שמואל. חנה. גם יש את התפילה של חנה, ששמואל נולד. אז חנה, היא נותנת, היא אומרת תפילה מאוד יפה, חנה. כאילו, היה... תלר, חנה, ותומה. כן. אז זה לא במקרה, באיזה תקופה חנה, באיזה תקופה...